הם לא יכולים לעבור לידי בלי לדפוק מבט. הנה, אתה רואה? הם חוזרים. זה ברור. והם לא באו עלינו. אתה יודע, לפעמים הם באים... אני הולך ברחוב בלילה לבד בדרך הבית, עוצר אותי שוטר, אומר לי, תביא לי תעודת זהות. אין בעיה כך וזה, הוא קורא דור הרשקוביץ. איך הרשקוביץ? איך הרשקוביץ? וואלה, אל תשאל, אחי, יצא ככה, אני יודע מה. אני חייב בליגה של קרבים! כל החברים שלי עבודים! לא מחוברים אל החיים! רק אמת שירדה מהפסים! אני חי במדינה של קרבים! אני חי שם! אמא שלי מספרת, יום אחד באתי אליה, אמרתי לה, יש מצב מתישהו שאני אהפוך להיות לבן כמו כל הילדים בגן, ונראה לי שמה פחות או יותר נפל לי הסימון. שמה? שאני שחור. יא, עושה פליפ מעל זה. את האמת, אני יכול לפה, מפה. מפה לכביש. זה יכול להיראות טוב. יש? יא, בייבי. מגניב בעולם, הסקייטבורד. זה היה כאילו משהו כזה, זה הפריקים עושים את זה. פתאום עכשיו הסקייטבורד נהיה מגניב. תגידי, אבל אולי גם אתה? אולי. זה הכיוון. אני רוצה שכולם ידעו מזה דור שלוש. יש לי מה לומר. צריך שיקשיבו בשביל זה. אפשר לתפוס אתכם טרמפ? אני דור שלוש, בן 26, מראשון לציון עיר הענבים. מוזיקאי, אמן, סקייטר וסנסציה. אני מאומץ מגיל 4 ימים. אבא שלי אשכנזי ואמא שלי עיראקית, אני גדלתי במשפחה לבנה, אני ואחי הקטן. יש לי פה, אמא שלי לימדה אותי לדבר. מישהו בא אליי עם גזענות, אני בא אליו עם אהבה. מה אתה עושה עם זה? GCG זה קולקטיב של אומנים. גרייפ סיטי גנג, מה שאנחנו מתעסקים בו זה אומנות, סקייטבורד, ריקודים, ציורים, קעקועים, ביטים, שירים, הכל. כמה חבר'ה שאכלנו חרה לפני שעוד היה סקייטפארק בראשון. אני לא הייתי דור שלוש אם לא היה GCG. זה החבר'ה שלנו, זה הגנג. זה הסגול והזה והנעליים, שאתה נכנס אליך. בוא נראה אם זה לא גדול מדי. אני באמת, יש לי תחת קטן ויוצא. זה לוק של שודים, אחי. עם זה הייתי הולך ביום-יום גם. 972, זה החנות שתומכת בי. בוא נשאל את מוש. זה תמיר מוש, הצלם המוכשר. יצא גם השמש בשבילך, תראה מה זה. בא לך בובה. דור הוא חלק מהמסע שלי כאמן, וחלק מהיצירה שלי. פורטרטים יותר זה אפיל. לא בא לי להוריד את הבגדים האלה. אפי, תאגיד. הייתי מחליקה לך בטינדר. כל הזמן זורקות אותי. יש פה? אלוהים. הם רוצות רק אותי. זה נגיד משהו שלא שמעת. הייתי בגיל הזה, עברתי את זה. תן לי להשתעמם איתה ביום שבת בבית. בסקייטבורד יש לך מודעות לאיך הגוף שלך זז, מול מי אתה נמצא, אתה מחובר נורא. במוזיקה זה גם אלמנט שהוא ממש חשוב. קלמן מאמי הוא המנהל שלי, זה דאבו, המפיק של דור שלוש, קאסה דה לה דאבו. מתוך הסקייטבורד התחלתי לעשות ראפ, החבר'ה של הסקייטבורד היו זורמים תמיד בפרי סטיילים וזה ו... מחפש אותם אני קולומבוס, איבדת פוקוס כי חיפשת בונוס. נראה לי לא עשה לך טוב הקונוס, עשתה שלך עייף אני כוחות. יש משחק? יש משחק. אחמד טיבי, פיצוצים על ביט של דאבו בלי טיבי. לא גנבתי לך שורה יתם בלמה תגיד לי. לא משחק אבל אני שחקן. יא בייבי. ברוך הבא לירושלים. היינו איתך לבמה בברבי. אתה יודע, זה מצחיק, כי נולדתי בירושלים ואני לא יודע מאיפה ההורים שלי לקחו אותי. אמא שלי לפעמים באה אליי ביציאות דור. בוא נלך נפתח את התיק אימוץ. עזבי אותך, אמא, בשביל מה? מה זה ייתן לך? אני סקרנית, מה זה ייתן לי? הקצו לנו את המטבח כחדר אמנים. פה סוגרים עסקים על השולחן הזה. אין כרטיסים כבר שלוש שבועות, אנחנו בטוב. תוליטאם! פה יש רקמה שחור על שחור, דור שלוש. נכנס שלי, זה נייק נשים, בני בגדים. לא מספיר לי. פוק מקלחת, תתלבש, תתגלח. זה מהבית. משחק. עכשיו איזה מישהי, היא אומרת לי, את האישה. כאילו, אם הייתי אישה, מה זה משנה? אני גם זה וגם זה וגם זה וגם. ילדה יפה. אני גם ילד יפה באותו הזמן. יאללה, בהצלחה. עכשיו השירותים לפני. כבר שלוש ימינו! תודה רבה. תזכרת את הסוג ויש לקום. אין לך כמוני. אין לך כמוני. תרקוש מול הביטה שוני, אירוע שיפיית כמוני. מסתכלים בכלל שטוב, מסך כבוד דרך לי קודי. אין אחד כמוני, כל
מחמם מול כל פועה קורן לייט ג'ינס חגורה חולצה פתוחה או